חוני המעגל, כתבה ריקי זקן. אדמה סדוקה, רק מטר יציל אותה. צמאה אדמה וגשם עין, שנת בצורת בינתיים. פנו ובאו העם אל איש צדיק וחכם, פלוני ואלמוני הגיעו אל חוני. התפלל וירדו גשמים. כולם יודעים, תפילתו של חוני מרקיעה לשחקים. חוני התפלל יום וגם ליל, שיפתחו ארובות השמיים, שיבואו טיפות המים. אך הגשם לא בא, הקיף עצמו חוני במעגל ונשבע. לצאת כאשר תשוב הברכה, כאשר האדמה תהיה שוב לחה ושמחה. חוני בתוך המעגל עמד ובכה. אל תעצור את הגשם, האדמה סדוקה, אך איתה נובלת. הווה גשם לכאן, הווה גשם בזמן. האדמה מתייבשת, אל תעצור את הגשם. חוני בתוך המעגל עמד ובכה. התפלל חוני לגשם ברכה, כאשר לפתע צנחה טיפת מים אחת, את עיניו פקחה. טיפה ועוד טיפה הפכו למים גדולים, יורדים למרחבים, ממלאים נחלים. מתוך המעגל יצא חוני המעגל, לעוד גשם התפלל.